טוב, מה אתם אומרים? איך זה נראה? נראה לי סבבה, אנחנו מוכנים. כן, זה נראה ממש טוב. אז יאללה, הולכים לאכול? יאללה. יאללה, מה אוכלים? אמרנו שצריך לנסות את השווארמה החדשה באלנבי, לא? יואו, מהמם, בא לי שווארמה. איזה שווארמה? אני צמחונית. טוב, אז בואו לפיצה. מה יואו, פיצה? מה אני זה צליאקית. הפיצה? טוב, בואו נלך לסושי בשרונה, שמעתי שיש שם אחלה עסקית. יאללה. מה סושי? אבל אני לא אוכל דגים נעים. נו, דור, איזה בעייתי אתה. אז מה, נרד לקפה למטה? יאללה. יאללה. רגע, תקשיבו, שמעתי שלא נגיש שם. אתם יודעים מה? הכל טוב. תלכו, תהנו. אל תדאגי, עלינו. היי, כמה תהיו? חבר'ה, הכל בסדר, לא צריך. די נו, באמת, זה הכל בסדר. טוב, חבר'ה, זה לא עובד. תוכנית ב'. יאללה, תביאו את השופל. עוד. אתם רואים? מה הבעיה? הצלחנו. כן, שטויות. איזה כיף לשבת ככה כולם ביחד. כן, בטח.